שלום לכולכם. אני רוצה היום להציג בפניכם את הספר שכתב ג'והאן ראו ותרגם יהודה אטלס, שקוראים לו להציל את טדי. היה לפני הרבה שנים שודד ים אמיץ עשוי לבלי חת בשם קפטן חזיז ורעם. הוא גר ברחוב הסירה 14 עם אבא ועם אמא שלו ועם דובון בשם טדי שהיה ישן עמו במיטה והצטרף לכל מסעותיו. יום יום נהגו הקפטן וחבריו לשוט בספינתם הקטנה בימים ובאוקיינוסים סביב העולם בחיפוש אחר הרפתקאות. יום אחד הם הותקפו על ידי כנופיה יריבה של פיראטים, וטדי, הדובי האהוב, נפל מהסיפון ועבד במים הסוערים. קפטן חזיז ורעם חיפש אחריו בכל מקום, אבל לא הצליח למצוא אותו. הדובון המסכן אבד, אולי לעולמים. דמעות גדולות התגלגלו על חייו של הקפטן הקשוח. איך יוכל להנהיג את חבורת הפיראטים בעין הדובי שלו לידו? איך יוכל לישון בלילה ולחלום חלומות מתוקים כשאין לו את מי לחבק? לגמרי במקרה נמצאו באותה עת בקרבת מקום שדונים אחדים שהיו עסוקים בתליית כבשיהם לייבוש. כששמעו את פרצי הבכי של הקפטן, הם פנו אליו ושאלו, למה בשם כל השדים אתה בוכה? איבדתי את הדובי שלי, התייפח הקפטן, כשכל בכיו גובר והולך. מה אני אעשה עכשיו? כל כך נגע לליבם של השדונים לראות מישהו עצוב ודואג, עד שהם עצמם פרצו בבכי. עד מהרה הופיעו במקום גם כמה אלפים, גמדים ויצורים זעירים אחרים, שתהו על מה כל המהומה. כששמעו על אובדן הדובי המסכן, החלו גם הם לבכות. בדיוק אז חלפה בי אף מעל ראשיהם מלכת הפיות. סליחה, על מה מייללים פה? שאלה את החבורה המתייפחת. כששמעה מה אירע, היא פנתה אל הקפטן וסיפרה לו משהו סודי, שרק מלאכות של פיות יודעות. כל הדובונים שהלכו לאיבוד מוחזקים בשבי, בתנאים קשים, במצודה נידחת, בארץ רחוקה. אבל זה רחוק, רחוק מאוד, הזהירה אותו. והשער היחיד למצודה נעול ונשמר על ידי ענק. קפטן חזיז ורעם מחה את דמעותיו ופנה אל עמיתיו הפיראטים. היטב ידע שכל אחד מהם גיבור, שאינו יודע פחד כמו אריה. ראי, הוא אמר, האם תבואו איתי להציל את הדובונים? נלך איתך באש ובמים, הייתה התשובה פה אחד. עם רדת החשיכה הצטרפו אל הספנים האמיצים יצורים זעירים נוספים, שבאו לעזור להם במשימה. הם היכו בתופים ותקעו בחצוצרות קטנות. פיות רפרפו בכנפיהן השקופות, שלחו רוח במפרשים ופיזרו על יושבי הספינה אבקת פיות זהובה. עד מהרה החלה הספינה להתרומם ולרחף בשמי הלילה החמימים,
כשגחליליות מאירות לפניה את הדרך באפלה הכבדה. יבשה! יבשה! קרא לפתע הקפטן חזיז ורעם כדרך הספנים, והטיל את העוגן הכבד אל מעבר למעקי הספינה. הרחק למטה, אכן ניצבה המצודה, כשאת שעריה שומר ענק. למזלם הוא היה שקוע בשינה עמוקה. חרש חרש טיפסו עליו היצורים הקטנים, ולפני שהבין מה מתרחש, הם זינקו על ראשו, משכו באוזניו ובאפו, ודגדגו אותו בעשרות אצבעות. הענק התפתל על משכבו, וקולות הגרגור והצחוק שהשמיע הרעידו את היער הסמוך. תוך כדי כך חיפשו המדגדגים בכיסיו. היי, מה קורה פה? זעק הענק. ואתם ננסים ארורים, תפסיקו כבר, רדו ממני. אך זה היה מאוחר מדי. באחד מכיסי הענק נמצא סוף סוף המפתח לשער המצודה. קפטן חזיז ורעם מיהר לעבר השער ונעץ את המפתח. הדלתות נפתחו בחריקה. הוא מצא את עצמו באולם גדול ואפלולי, שבו מצונפים יחד בערימה אחת מאות דובונים מזוהמים, מוזנחים, נטולי אהבה וחולי געגועים לבעליהם. לרגלו של כל אחד היה צמוד פתק שעליו רשומה מילה מפחידה: אבד. הדובונים התעוררו, שפשפו את עיניהם בהפתעה ושלחו חיוך לעבר חזיז ורעם. לפתע קרה דבר מופלא. כולם החלו לצוף ולרחף באוויר. עד מהרה היו מאות דובונים חוצים בטיסה את האפלה, כשפתקי אבד מתנופפים מאחוריהם. אבל איפה טדי? קפטן חזיז ורעם לא הצליח למצוא אותו בשום מקום. כל שאר הדובונים כבר נעלמו, וטדי איננו. חזיז ורעם חיפש מתחת לחפצים ובפינות אפלות, עד שהבחין בדובון קטן ומאובק, האחרון שנשאר, שהתחבא בפחד בפינה. אולי זה הוא? טדי, לחש הקפטן, האם זה אתה? הדובון המבוהל הפנה אליו את ראשו, קם על רגליו ורץ לקראתו. טדי, קרא הקפטן, זה באמת אתה. לעולם, לעולם לא אאבד אותך שוב, אני מבטיח. ובאומרו זאת העניק לדובי חיבוק ענקי. בדיוק אז חש הקפטן שהוא מאוד מאוד עייף, וקרס על הדשא למנוחה קלה. הוא עצם את עיניו, וזמן קצר לאחר מכן שמע את קולה הרך של אמו קורא לו, הגיע הזמן לארוחת הערב. כשישב אל השולחן הוא סיפר לה בהתלהבות על הרפתקת הלילה. היא צחקה והעניקה לו חיבוק חם ואוהב. נרדמת בגינה, פירת אמיץ שלי, ושוב חלמת חלום, אמרה לו. נדמה לי שהגיע הזמן ללכת למיטה. גם הקפטן צחק. עד מהרה כבר היה במיטתו מחורבל היטב בשמיכה החמה כשהדובון לצידו. מאוחר יותר באותו לילה, כששלח את זרועו לחבק את טדי, הוא חש במשהו משונה. לרגלו של הדובון היה קשור חוט, ואליו צמודה פיסת נייר קטנה, שעליה כתוב אבד. טדי, לחש הקפטן, אם כך כל זה בכלל לא היה חלום. בבוקר שלמחרת נשמעו במקומות שונים בכל רחבי העולם קריאות צהלה ואושר של ילדים. הם גילו בהתעוררם שהדובונים שלהם שהלכו לאיבוד חזרו, והם מתרפקים עליהם בביטחון ובאהבה. בכל זאת, הודות לעזרתם ולאומץ ליבם של יצורים זעירים אחרים,
של קפטן חזיז ורעם ושל חבורת פיראטים העשויה לבלי חת. להתראות, נתראה בסיפור הבא.